הישג מרשים, בטח כשמדובר בחבורה של ילדים שעושים גרסת כיסוי ללהיט של טיילור סוויפט בבית הספר למוזיקה ארטיק שביהוד. התלמידים הופכים לרוקרים של ממש, ואפילו הזמרת פרגנה להם. עורכת התרבות חן ליברמן יצאה להעריץ מקרוב. הדבר הכי פופולרי ביוטיוב, אחרי חתולים כמובן, הוא ילדים. ואם אלה ילדים בעלי כישרון אמיתי, אז בכלל זה הופך במהירות ללהיט ויראלי. גרסת הרוק ללהיט הפופ של טיילור סוויפט, שהקליטו תלמידי בית הספר למוזיקה ארטיק, זכתה ליותר מ1.5 מיליון צפיות ביוטיוב. מוזיקה של משהו רוקיסטי בולט, ובמקום שזה עובר ז'אנר, זה מדבר על כולם. אפילו סוויפט לא יכלה להתעלם מהכישרונות הצעירים, ופרסמה את הגרסה של ילדי ארטיק בחשבון הטוויטר שלה. עכשיו קיבלתי איזה מלא טלפונים, וזה שהם ראו את זה ועשו את זה לייק. זה הדבר, בדיוק. ההצלחה האינטרנטית עם עוד לעיתים העלתה את מה שהיה בהתחלה תחביב של שעות אחר הצהריים, בין לבין שיעורי בית בחשבון, לראש סדר העדיפויות של התלמידים הצעירים. זה המסגרת, לא בית ספר, זה המסגרת. יש לנו עוד משהו לעשות חוץ מלקשר בבית ספר. אני נפתח ואני מכיר חברים, ואני בא איתן ואני אוהב לבוא לכאן, וזה מחזק לי את הביטחון. אווירת הרוק היא גם הזדמנות בעבור המורים לחוויה מתקנת. אנחנו הילדים האלה שדיכאו בתור ילדים קטנים, עם מורה לפסנתר כזה של שב זקוף ומכות על הידיים. הטייטל של הבית ספר הזה זה כישרון, זה לא דבר מולד, זה דבר נלמד. ואנחנו כל יום מוכיחים את זה פה במסדרונות של הבית ספר. ואף שאפילו ההורים שלהם לא נולדו בשנות ה-60, הרוקרים הקטנים יודעים בעל פה את כל שירי הביטלס. לרוק ישראלי הם מתחברים קצת פחות. בארץ המוזיקה של הרוק טיפה פחות מפותחת, כי יש ז'אנרים אחרים שטיפה משתלטים, ואין יותר חופש ליצור את זה. יש מישהו שאתה... רמי פורטיס. יכול להיות שאתם תשנו את פני הרוק הישראלי? לנו יש להקה שהיא עוד בחיתוליה. קוראים לה... איך TMC? לא זוכרת ראשי תיבות. קוראים לה The Musical Chair, זה הכיסאות המוזיקליים. אז שם ללהקה יש, הצלחה בחול יש, מתופף עם שיער ארוך יש. עכשיו חסרות להם רק הגרופיות. זה מרשים אותן? מרשים, לא, הם... ג'סטין ביבר, ישראל. עוד חצי שנה הם כבר... מי זה? אנחנו... הביטלס זה לא שורדים 70 שנה כאילו. אבל המוזיקה של ג'סטין ביבר, זה יותר לעיתים שגם יחלפו, וגם הם לא משהו עמוק יותר, אין בזה משהו. אדירים. התחזית חם.